אורות הקודש, כרך א', תורה כ"ח, ההופעה המקורית והפרטיות, נמצא בסדר ג', איחוד הכללות והפרטות. אומר, התשוקה העליונה שיש במדע הרוחני העליון, למסתכלים המוכשרים, להוביל את ההופעה המציירת ונותנת נשמה למדע בפרטיותיו, משורש שורשה היותר עליון, מונעתי את השקידה הכמותית, מפני שהיא דוחקת תמיד את החפץ הפנימי, למצוא שפע עדין וחיי חוכמה מרוחבה בכל אות ובכל פרט. רוצה לומר, שמי שרוצה לבוא אל המדע העליוני, הרוחני, העמוק, הוא לא אוהב או התשוקה שלו לנקודת העומק היא מונעת את הכמות. הוא מעדיף רוב בניין, הוא מעדיף ללמוד בעיון ולקחת פרט, בכל פרט ופרט לחדור אליו עד הסוף. כיצד הוא מתאר את הכיוון הזה של האדם? נותן נשמה, אותה הופעה נותנת נשמה למדע בפרטיותיו. דנו בכל פרט ופרט כדי לתת נשמה יש לחדור לעומק. ורק חדירה לעומק נותנת נשמה לכל פרט ופרט במדע. והתוכן הפרטי הוא תמיד סתום. והדברים מסתעפים זה מזה בהתגלותם. ולו המתינו בני אדם עד יגלות להם האור השורשי, לא הייתה כל חוכמה מתפתחת, וכל מוסר וכל אימוס וכל התפתחות מעשית לא הייתה מנצחת בעולם. אז למה בכל זאת הולכים לכמות אנשים? יותר מזה אפשר היה לומר, אם היינו רוצים עוד קצת להרחיק בדבריו של הראי"ה קוק, היינו הולכים עוד למקור והיינו אומרים, לא רק שלא היו הרבה מעשים לאנשים, לא רק שכל מוסר וכל אימוס לא היה מתפתח, גם אנשים לא היו מתפתחים. היה נשאר רק אדם אחד, אדם הראשון, ואם היה חודר לנקודת העומק הגדולה ביותר, כבר לא היה צריך את הפרטים. כל הפרטים נולדו מההכרח שאי אפשר היה לחדור לנקודת העומק. בהמשך, זה לא יהיה מכיוון שאי אפשר, זה יהיה מכיוון שאדם מתעצל לחדור לעומקם של דברים, ובהכרח, במקור תרבות הנשמה, נוצרת בו תרבות הגוף, ואומר בהרבה מאוד פרטים את אותו רעיון עליון. יש לומר גם שהרעיון הכמותי הוא רעיון שעוד תמון בדלת בחינות דור ישר, שהוא בבחינת בינה ולא די בחוכמה. שחוכמה היא נקודת העומק, ובינה היא נקודת הרוחב, הפרטים, נקודת החסדים. ולא אפשר לקבל בבחינת הגוף שנקרא וק, וו קצוות או זין תחתונות, לא ניתן לקבל בו את נקודת העומק בלי שיש לך רוחב, בלי שיש לך מצע מספיק, בלי שיש חסדים, אי אפשר לקבל את החוכמה. לכן ההכרח הזה, שאם אנחנו רוצים לקבל את אור החוכמה, את נקודת העומק, אנחנו מחויבים בחסדים, מחויבים ברוחב, הוליד בתוכנו גם את הצד השלילי, שרדיפה אחרי הרוחב כאילו הוא העומק. וויתור על נקודת העומק וישארות בנקודת הרוחב. וזה אחת מהדרכים שבהם משתמשת הסיטרא אחרא לומר לנו, הרי צריך לעבוד לרוחב לפני שחודרים לעומק. אולי אז אדם נשאר כל הזמן ברוחב, וככל שהוא מוציא אותו לנקודת רוחב יותר רחוקה, כך הוא מוציא אותו יותר החוצה מנקודת העומק, ואז הופך להיות רדידות מאוד גדולה, וזה נקרא עשב. והרשעים משולים לעשב מפאת רדידותם, ואחד הבחינות שאפשר לבדוק כמה מחזיקה אותה ידיעה, או על כמה פרטים, על כמה יחידות היא מתרחבת, על כמה רבדים היא מתרחבת. הידיעות הרוחניות מתרחבות להרבה רובדים. האנשים העמוקים יודעים כמעט הכל, או יודעים הרבה מקצת פרטים. האנשים הגופניים הרחוקים הרדודים צריכים לדעת הרבה מאוד פרטים, ויודעים מהפרטים האלה קצת.
אומר אבל ההכרח שמוליד את הפרטים לא יוכל לעקור את החשק הרחב שלב העדינים הגדולים הומה וחושק אליו. רק פה צריך לעשות הבדלה. אומר פה לב העדינים הגדולים הומה וחושק אליו. זה להבדיל מלב גסי הרוח. לב העדינים שונה מלב גסי הרוח, שהם גם רדופים אחר הפרטים, אבל הם רואים בהם, בפרטים הם רואים את שכלולם. הם רואים שיהיה להם הרבה פרטים, אז בנקודת הפרטים הם יראו את השכלול. הוא אומר לו כך. לב העדינים חושק אל הפרטים, אבל רק כמצא כדי לחדור יותר לעומק. ומכאן בא ההשפעת האמונה הגדולה, שהכל נובע מהמעיין האלוקי. אפילו הרצון הזה לפרטים נובע מהמעיין האלוקי, כמו שהראינו בדלת בחינות דור ישר, שהיא בחינת הבינה, בחינת החסדים. שהכל נובע מהמעיין האלוקי והכל נערך בערך המגמה העליונה, שהכל שווה בה. וגודל וקוטן יחד עושים את החטיביות של החשיבות המתקנת את העולם כולו. ומשתלבים השמות הוויה ועדנות בחוברת. שהוויה ועדנה, א' ד' נ' ואחר כך י' יחד בגימטריה אמן. משתלב ההוויה שהיא נקודת העומק עם העדנות שהיא נקודת הרוחב. ויחד משתלבים לאמונה, התלגדו ולא התפרדו. ונועם התורה הולך ומתגבר כשבכל פעם מרים את הנקודה המדעית בפנימיותה האמונית. אבל אז צריכים לחדור לאותה נקודה עמוק מאוד כדי לחדור להראות את נקודה האמונית. אבל אם אדם רוצה לראות רק על פני השטח, אז הוא אומר, אין לי אלא מה שעיניי רואות. ונועם התורה הולך ומתגבר, מפיצו את מעייניו, ומרווה צמאים בנחלי עדניו. מי הם נחלי עדניו? אותו אור שבא מהעדן העליון, שבא מחוכמה, שהיא העדן העליון. אבל בהרבה מקומות בזוהר נראה שקורה דווקא לבינה, שהיא החסדים. לה קורא עדן. מדוע? כי אותו נהר שיכול לצאת מאריכנפין מהחוכמה, ורק דרך הנתיבות שלה, של הבינה, אפשר לקבל את החוכמה. ולכן היא נקראת עדן לא פעם, למרות שהעדן זה חוכמה, אבל בגלל שהחוכמה מתקבלת רק דרך הבינה, אז קורא לבינה עדן. והוא המושג נחל עדניך. מה יקר חסדך אלוקים ובני אדם בצל כנפיך יחסיון? ירוויון מדשן ביתך ונחל עדניך תשכם, משוך חסידך לידיך וצדקתך לישרי לב. ובכן, למדנו כאן את היחס בין חוכמה לחסדים וההבנה שהחוכמה היא מטרת הבריאה. והחסדים, הרוחב, הוא אמצעי, חשוב, אבל אמצעי. וברגע שאנשים לוקחים את האמצעי הזה והופכים אותו למטרה, ולוקחים את הרוחב, את הרבה כסף, את הרבה בתים, את הרבה פרטים, את הרבה ידיעות, והופכים אותם לעיקר במקום שהם ישמשו מצע כדי לחדור יותר לעומק, אז הם מפספסים את העניין. והם הופכים להיות גסי רוח. העדינות, לב העדינים, מבקש גם את הפרטים. שגם ההמון לפעמים חושק אליו, אבל באופן אחר, באופן יותר נשגב, באופן עדין, שרק משמש כאמצעי לנקודת העומק. יש בלבול גדול בגויים, שיות והרוחב שלהם הוא יפה ונראה כנאצל, אבל הוא לא משמש להם לעומק, אז יש להם רוחב שהוא מבלבל את הבריות, והם רואים את הרוחב כיפה והם מבלבלים את זה עם עומק. וכשבאים לנקודת העומק הם אכזריים, והם לא רוצה להשתמש במילים אולי לא יפות, אבל הם ממש מתארים את הרעיון שהם רוצים חוכמה בלי חסדים.
באמת כשבאים לנקודת העומק הם זורקים את החסדים, הם לא רוצים אותם, הם משמשים להם רק כמסווה חיצוני, רק כדי להראות מבחוץ את יופיים, אבל זה רק יופיים בחוץ כמו עשר. ברגע שבאים לנקודת העומק, החסדים האלה בכלל לא תומכים בנקודת העומק שלהם. לכן כשמתגלה פרצופם האמיתי, רואים שבעומק לא הגיעו לשם החסדים, ולא נותנים להם את האפשרות להגיע לנקודת העומק הזאת. ואז רואים ששם הם מבקשים חוכמה בלי חסדים. שם הופכים להיות אכזרים כמו הנאצים עם מחשמם וזכרם. מבחוץ הם נראו יפה. רוחב יש להם, מסודר, מדויק. אבל כשבאים לנקודת עומק, לנקודת עומק אמונית, הם הופכים להיות אנשים אכזרים מהם כמוהם. ולא להתבלבל באותם לכאורה עדינים מבחוץ, לאותם אסתטים מבחוץ, שמבקשים את היופי החיצוני, שבאים לנקודת עומק, פתאום הם לא יכולים לעשות. הם פשוט לא מסוגלים. הם לא מתחברים לזה במקרה הטוב. במקרה הרע, הם הופכים להיות אכזרים נוראים, או תאוותנים חסרי מנוח בנקודות האלה. ולכן על האדם להתבלבל. ילך לנקודת העומק כמעט בכל דבר שהוא עושה. ואם הוא נאלץ לפעול את הרוחב, זה יהיה רק בשביל לחדור עוד יותר לעומק. וכל אלה שיסתפקו ברוחב, אפילו מבחינת תורת ישראל, יסתפקו בללמוד רק את הדברים החיצוניים. ולא רוצים לבוא לנקודת העומק, ומקבלים בזה את סיפוקם. ואין זה שונה במהותו מצד, אני לא רוצה לומר של גויות, כי זה יהדות, אבל אפשר לומר שזה אומות העולם שבישראל. ורק מי שרוצה לחדור לנקודת העומק וגם את הקבלה, ללמוד בנקודת העומק, ולא רק גם את הקבלה, רק לדקלם מבחוץ, הוא יכול לחדור לנקודת העומק האמיתית, והוא יכול להרוות את צימונה של כנסת ישראל בתורה האמיתית. והוא נקרא בבחינת אוהב ישראל, כי אין אהבה שהיא חיצונית. אהבה צריכה להיות פנימית, ולכן כך נכון יהיה לשלב את הנקודת עומק עם נקודת הרוחב עם הפרטים. כך יהיה אפשר לשלב בין גוף לנשמה, בין הוויה ועדנות. סליחה, החסדים זה הרוחב? אז למה אנחנו אומרים... החסדים זה הרוחב. אוקיי, אז למה אנחנו שומעות העולם אוהבים רוצים את ה... הרי הם רוצים את אור חוכמה, שזה העומק לכאורה. אבל הם צריכים גם לזייף, אז מה הם עושים? אז הם עושים רוחב מדומה. רוחב שמסתיר את זה שהם לא רוצים את הרוחב הפנימי. הם רוצים את הרוחב, אבל לא כאמצעי לחוכמה. הם רוצים את הרוחב, ואת התענוג שהם באים לקחת, הם מסירים מעצמם את אותו רוחב שהם בנו. הם לא עושים קשר בין הרוחב לעומק. הם רוצים את הרוחב רק כהסתרה לכך שבעומק אין להם את אותו רוחב. הוא לא חודר לנקודות העמוקות. אז כשהם באים לנקודת העומק, הם זורקים בועטים בסוכה שהיא הרוחב, בועטים בה, מבעטים בה, כי חמה יוצאת מן ארתיקה. אז הם מחזיקים בשתי קצוות, בצרה. מבחוץ, לכאורה הם עדינים, נחמדים, אסתטיים, עומדים בתור, הם צמחונים אפילו, אבל הם יכולים באכזריות גדולה להרוג ילדים קטנים. אבל הם עדינים. הם דואגים אפילו לכלבים שלהם. למה כל כך? יכול לצאת עם הכלב שלו כל בוקר, אותו גוי, אותו חילוני, אותו אדם שהוא רחוק, ולטפל בכלב שלו בצורה נפלאה, ולכאורה אוהב אפילו בעלי חיים, אבל כשבאים לנקודה אמיתית, הוא יכול לבגוד אפילו בחבריו היהודים. למה? כי אין לו נקודת עומק. בנקודת העומק הוא זורק את כל נקודה האמונית שלו. הוא לא יוצר קשר. אז הוא או חוכמה, או תענוג, או מבחור צריך לראות יפה בחסדים. עד כאן היום, תודה רבה.